מה הולך חבר'ה, מה הולך יוטיוב? רציתי להביא לכם איזה מסר חשוב שקיבלתי בעקבות כמה שאלות ממכם, וגם אתמול הייתי באיזשהו כנס מאוד מעניין של איזה סמינר שאני השתתפתי בו, ובחורה אחת ניגשה אליי ושאלה אותי מה אני, מה אני עושה, מי אני שכיר, אני מאמן, אני קורצ'ר, מה אני עושה בחיים, וחיפשה איזו הגדרה מסוימת, ואמרה שהיא קיבלה השראה מאיזה סיפור שאני סיפרתי. ועצרתי אותה ורציתי להגיד לה שהיא בת 19 והיא עכשיו מחפשת את עצמה, היא רוצה לעסוק במשהו אחרי השירות הלאומי שהיא עושה. ועצרתי אותה ואמרתי לה, תשמעי, הדבר הכי גרוע שלימדו אותנו זה להגדיר את עצמנו. אני איקס, אני שכיר, אני נהג, אני טבח, אני עצמאי, אני יזם, אני מאמן, אני צלם, אני איש עסקים, אני... ברגע שאתה מגדיר את עצמך, באופן אוטומטי אתה מוריד את כל האופציות האחרות שזמינות לך. ואז אתה אומר, שמע, אני רק זה, אז אני לא יכול לעשות את זה ואת זה. הדבר שאמרתי לה זה, אל תגדירי את עצמך, כי מחר את יכולה להיות מאמנת, מחר את יכולה להיות קואוצ'רית, מחר את יכולה להיות טבחית, מחר את יכולה לעשות 1001 דברים בו זמנית. זה שאת עכשיו מקבלת כסף ממשהו, ככה אמרתי לה, זה לא אומר שאת מחויבת לזה כל החיים, זה לא אומר שזה הדבר היחיד שאת יכולה לעשות, וזה לא אומר שעכשיו זה מגדיר לך את כל החיים, אוקיי? זה לא אומר שעכשיו את לא יכולה ליהנות מדברים אחרים או לקבל כסף מדברים אחרים. וכמו שאני תמיד אומר, וורן באפט, זה הציטוט שלו, הוא אמר, אם אתם לא יודעים מי זה, תבדקו מי זה, זה אחד העשירים בעולם, הוא אמר, אף פעם אל תסמוך על מקור הכנסה אחד. זאת הסיבה שאני גם כותב תמיד בבלוג שלי וביוטיוב על לייפסטייל, על כסף, על חופש, על עצמאות, כי זה חלק בלתי נפרד מהמסר שלי, חלק בלתי נפרד מהפילוסופיה שלי, זה לדאוג לעצמך, לדאוג לעתיד שלך. ואני חושב שהרבה אנשים, גם כשהעליתי את הפודקאסט על אמזון של יעקב ודמיאן, אני חושב שהרבה אנשים, לא הרבה, אני חושב שיש חלק מהאנשים שנרתעו מזה שאני מביא אנשים שמדברים על כסף. וזה בסדר גמור, יש הרבה, יש לזה הצדקה, כי הרבה אנשים מרמים אנשים אחרים, אבל אני חושב שזכיתי קצת לאמון ממכם כדי לסמוך עליי, שאם אני מביא לכם מישהו אז בדקתי ועשיתי חקר, ואני לא סתם יושיב על הכיסאות שלי בסטודיו שלי שני אנשים שאני לא סומך עליהם. אבל ברגע שאתה קולט שאתה לא שכיר, אתה לא עצמאי, אלא אתה בן אדם עם אופציות, שאתה פתוח להצעות, אתה פתוח, אתה סקרן, אתה מבין שיש עוד דרכים, אתה מבין שאתה יכול לעשות יותר מדבר אחד בחיים. ברגע שאתה פתוח להצעות, האפשרויות בחיים שלך נפתחות, רמת החיים שלך עולה למעלה, כי אתה לא סגור, אתה לא סגור ומקובע, כי אתה אומר, יש אנשים שאומרים, שמע, אני עובד בעבודה הזאת כבר 10 שנים, תן לי ראש שקט, אני אמשיך לעבוד בעוד 20 שנה. וזה חבל, אוקיי? זה חבל. אני אף פעם לא מגדיר את עצמי, אוקיי? זה שאני עכשיו מחזיק מצלמה זה לא אומר כלום, זה רק אומר שאני מחזיק מצלמה ועושה סרטון. מחר אני יכול ללכת לשוודיה ולהיות שם טבח. אני לא מוגבל ואני לא מוגדר לפי משהו ספציפי. ואני אגיד שוב פעם, מי שעדיין באמת לא צפה בפודקאסט על אמזון, ומי שעדיין באמת לא מכיר כל כך את העניין של ההכנסות פסיביות ועל עסק מהאינטרנט ועל באמת ליצור לעצמך עוד אפשרויות, אז שם זה מקום מאוד מאוד טוב להתחיל. אפילו אם אין לך הרבה ניסיון, אפילו אם אין לך הרבה אנגלית, אפילו אם אתה לא טוב במחשבים, כבר סיפרתי שם בסרטון הזה על בחור שאני מכיר שהתחיל מכלום, לא יודע אנגלית, לא יודע כלום, גם תקוע, מקובע, אני שכיר, וממש תוך כמה חודשים הוא יצא מזה, והיום הוא כבר לא שכיר, הוא היום הוא עצמאי, הוא יצא מהבית של ההורים, אין לו אנגלית טובה, והוא עשה את זה. אז בגלל זה אני באמת חושב שזו דרך מעולה להתחיל שמה. מה גם שהם עושים אוטוטוט כמה ימים וובינר, מין שידור חי כזה, שבה אתם יכולים לשאול הכל, אתם יכולים לשאול אותם הכל, אחד לאחד, אם יענו לכם על כל השאלות שיש להם על הקורס שלהם. ואני אמליץ בחום לא להיות מקובע, אוקיי? גם אם אתם לא מתעניינים בוובינר שלהם, גם אם אתם לא מתעניינים בקורס הזה, בכל זאת אני מציע להירשם אליו, לבדוק אותו, אבל אני מציע לא להיות מקובע, אוקיי? כי גם אני הייתי מקובע.
אני הייתי מאוד מקובע, ואני חשבתי שאני אסיים את החיים שלי כפקיד ושכיר שעושה 2,000-3,000 שקל בחודש, וזהו. אני אשכרה החלטתי שזה הרמה שלי. עד שמישהו בא וניפץ לי את זה ואמר לי, חיים, תפסיק להיות מקובע, יש עוד אפשרויות. יש עוד דלתות שפתוחות בשבילך, לא משנה מי אתה היום, לא משנה מה אתה עושה היום. רק תבוא פתוח ואל תמשיך את החיים שלך בהקשר ישיר למה שהיה בעבר. אם בעבר היה ככה וככה, אז אני אמשיך עם זה כל העתיד. לא, ממש לא. אז אני מציע להיות פתוחים, אני מציע לבוא עם ראש פתוח לחיים, לא לסגור את עצמך, וכמו שאמרתי לבחורה שם, אל תגדירי את עצמך. אל תגדירי את עצמך, תתחילי מעכשיו, תפתחי דלתות בשבילך, ותתני לכל אפשרות לגעת בך, לנסות לגעת בך ולעניין אותך, כי אולי זה יצית משהו וזה ישנה לך את החיים. אז זה המסר להיום. אני ממליץ בחום לבדוק את הוובינר שלהם, זה שידור חי שהם עושים, שבו תוכלו לשאול אותם ממש שאלות חיות. אני לא יודע לכמה אנשים הם פותחים את השידור חי הזה, אז תבדקו את זה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. חיים כהן, יום בוס.